כן, בבקשה. דודי, היה כל כך בשינוי מומנטום במשחק הזה, ומה קרה שם בסוף ב-2-0 שהובלת, אתה יכול להתחיל? אני חושב שמה אתך לא שחקתי טניס טוב, שחק הרבה הרבה יותר טוב ממני. הוא לא כבר חשובות, הוא... כל התשובות הוא העלה את הרמה שלו, אני נלחצתי קצת ושחקתי פחות טוב ממה שאני יכול. וכבר כמה, חודש וחצי שאני לא משחק טניס טוב, בסך הכל אני מנצח משחק פה, משחק שם, אבל היום זה לא היה המשחק שניצחתי, וחבל, אבל עבדתי כבר. סט החמישי, ואם הייתי משחק אפילו טיפה טיפה יותר ממה שהתחלתי, כמו, היה לי איזה קטע מטייבר קצת רביעי עד 2-0, ששחקתי ממש טוב, ופתאום נלחצתי כזה, והוא משחק תמיד אותו רמה, בנקודות שונות אפילו שחק יותר טוב, והרבה יותר טוב ממני. אז הגיע במצב, אני מה, שחק יותר טוב. מה קרה עכשיו? שהמחלוקת, באת לשופט, לא? לא, עניתי לשופט רק כי הוא לא שמע אותי. אני קטן, אתה יודע. ראיתי את המשחק שלך גם בדלוצ'י, שזה הישג אולי מהגדולים בקריירה שלך. אבל גם היום וגם אז הסרב שלך היה באחוזים מאוד מאוד נמוכים. כן, אני לא רק אסר, בכל המשחק, הכל היה בו מאוד נמוך. אני לא מרגיש שאני במשחק מההתחלה ועד הסוף, זה מתסכל אותי, כאילו, נגיד בלוצ'י נלחמתי וגירעתי, גם פה ניסי יותר טוב, אבל זה שחקן נפלט יותר טוב מבלוצ'י, ושמקט הכדור הרבה יותר זה, והמדשים פה ממש מתאימים לו. אז היה לי הרבה יותר קשה. כל הטניס שלי עם אחוזים מאוד נמוכים, החטאתי מלא פורן ובקן שבדרך כלל לא מחטיא. ובאתי הרבה יותר מהרשת, אבל הרגשתי שמאחור אין לי סיכוי בכלל, כאילו. כן. אמנם, אתה יודע, הוא בתחילת הקריירה, הוא מדורג מ-24 בעולם, אבל זה באמת שחקן שיש לו פוטנציאל מאוד טופ 50, אתה הופתעת מהיכולת שלו? לא יודע, קשה לי להגיד, אבל אני לא רגש ששחקתי את הטניס שאני יודע לשחק, אז קשה לי להעריך כמה הוא טוב, אבל הוא שחקן טוב, יש לו הכל, הוא שחקן נחמד מאוד, כאילו, הכל יש לו סרף טוב, הוא יותר טוב, הוא זז לא רע, לא יודע. אם הייתי משחק ממש טוב, וכל נקודה, חצי שעה, כל נקודה, אז אני לא יודע כמה הוא היה, נשאר איתי שם, אבל איך ששחקתי היום, כל הכבוד שהוא ניצח, קשה לשחק פה בארץ אפילו. היה נראה מהצד, ברגע שזכית בשובר שיון השני, שבאת על אחת למערכות, היה שם איזשהו משהו ליד הספסל הקנדי, שהתוננו על הקהל. וניגשת לדבר עם איזה מישהו בספסל, וזה היה נראה... זה מאמן אחד ש... היה נראה שהוציא אותך מפקוס. לא, מאמן אחד שצעק לי שאני אפסיק להתלונן, אבל כל צ'יינג' אובר, כל צ'יינג' אובר, הוא היה לוקח הרבה זמן, יותר מהרגיל, אז אמרתי ליד שזה, אז הוא צעק לי, תפסיק להתלונן, גם זה רק איזה כלל עצמו. זה לא צריך להתלונן, זה היה סט שלישי לא פעם? לא, דווקא היה לי ברייקפוינט בגיל הזה. ואז, אבל ישר, סט שלישי הוא שחק טוב, הכל נכנס לו, ואני לא שחק איתו. אתה אומר שאתה לא מרוצה מהטניס שלך בחודש וחצי האחרונים, ממה זה נובע, למה זה קשור, חוסר ביטחון, הרבה דברים, אתה יודע, קשה לנצח, היה לי, מי ווימבלדון, לא כל כך שחקתי טוב, ואין לך הזדמנות, שחקתי את התחרות הגדולות בחודש וחצי, אז נגיד איזנר ופדרר, אתה לא משחק טוב, אז הם יקראו אותך, אז זה מוריד את הביטחון. אפילו אתמול המאמן של הנבחרת, לא אומר, ניצח אותי בנקודות, אז ככה שזה... לא הרגשתי כמו לפני כל דייביס, לפני המגן של הרבה שנים. דודי, איך אתה אומר עכשיו תמונת הסיכויים אחרי שאתה הפסדת? לא יודע איך ראוני ששחק, אבל אני מקווה שאני מאמין שפייטר יכול לגנוב פה ניצחון. אם לא, זה יהיה מאוד קשה לנצח אותם, אבל תמיד יש סיכוי, אתה יודע. בדיוק, כן. מה בכל זאת אתה לוקח מהמשחק היום ומחדד לקראת יום ראשון? מה אתה לוקח בכל זאת מהמשחק היום ומחדד לקראת יום ראשון? אני חושב שביום ראשון אני אנסה ללכת על פחות לקווים, לשחק טניס יותר בסיסי, לנסות לשחק נקודות ארוכות, כמו שהוא אמר, לנסות להכניס את הסרב הראשון.
לא בעוצמה, אולי עם קצת ספין, ונסות לשתם אחד, נסות להשאיר אותו, כמו קודם כל של ויינטרוב, להשאיר אותו הרבה זמן על המגרש, גם אם הוא מוסיף, וביום ראשון נעשה גם, אתה יודע, כל נקודה שהוא, אם הוא לוקח, צריך להיות לכם בשבילה. אני חושב על זה עכשיו, גם בדקות אחרי המשחק שנרגעת, השפטת על 2-2 מערכות, קורבת 2-2 מערכה חמישית, היה הרגשה שהמומנטום נלחץ. שם משהו פסיק. כן, נלחצתי, לא שחקתי. הרגשתי מההתחלה שאני לא משחק טוב. פתאום שחקתי כמה נקודות טובות, ונלחצתי מזה, אני חושב. הוא שחק אותו רמה מתחילת המשחק, אבל לא הצלחתי להשאיר את הרמה הזאת של הטייברק ועד 2-0, עד לגמור את המשחק. גם ככה, אני חושב שהחלתי לנצח לגרד וזה, אבל לא עשיתי את זה. חבל. איזה דודי סלע זה דודי סלע אמיתי לדעתך? אתה שאלה לומר, מה, הסכנות יותר טובים או פחות סלע? אני שואל, מי זה לדעתך דודי סלע אמיתי? הוא פה, יושב מולך. ברור. זה לגרעי, דודי סלע. מה התוכנית עכשיו? לא, תדמו את הסתם ראשון בלילה, צ'יינג'ר 125, ואז שני תחרויות גדולות, טוב, בנקוק וטורקה. איך היה שבוע הכנה לקראת המפגש? מה עשית? אמרנו טוב, התאמנתי הרבה שעות על המפגש, עשינו כושר, והרגשתי בסדר, פחות או יותר. אני חושב שהמפגש הרבה יותר איטי מאשר שעבר, אבל הרגשתי סך הכל בסדר. אתמול הרגשתי הכי טוב שיכול להיות, כאילו, בכל הימים, אז עליתי קצת עם יותר ביטחון מאם הייתי צריך לעלות שבוע שעבר. עשית איזושהי הכנה מיוחדת לקראת הספציפית לקראת תמיד יש לנו אותו רוטינה כזאת של לפני דייוויסים. בדרך כלל עובד, הפעם קצת פחות, אבל הייתי קרוב גם כשלא נצח. כן. דודי, מה עובד לך בראש כשאתה יודע שנבחרת לא צריכה את הנקודה הזאת שלך לגבי פוספיסיל, ואתה יודע שלא היית הכי טוב שאתה יכול, אז אתה מרגיש שהחזבת את הנבחרת. ברור שאני מרגיש שהחזבתי, אני חושב שנתתי 100% מההתחלה ועד הסוף. ניסיתי כל מיני דרכים לנצח את המשחק, אם זה לא בטניס טוב, אז בלבוא לרשת ולשחק טניס לא יפה, אבל לנסות לנצח. כמובן שהייתי רוצה לנצח ולחשוב שהיינו בהובלה של 1-0, אבל אין, אי אפשר לשנות את זה. מקווה שיהיה יותר טוב פה עם אמיר והזוגות. יודעים, מבחינה טקטית, אתה שאלה אמר ששיחקת, כי זה היה עשה רושם שהפורנט שלו היה, כאילו, הרגשות בפורנט היה הנשק העיקרי שלו. כן, הפורנט, הסר בפורנט היה... פחות שיחקת עליו. כן, את האמת הייתי, היה לי קשה לענות לו לסר בשני, גם... וזה אחד הסיבות, אני חושב שהפסדתי איתם את המשחק הזה, להגיע לו מהאמריקאי לסר השני לבקן שלו, ולא עשיתי את זה, הקטתי כל פעם לאמצע, והוא הרחיב לי, כאילו, הזיז אותי או ששם לי ווינר. שאלות? לא. תודה רבה.